פרשת האזינו זו שירה כלל ישראלית עצומה אדירה. מה זה שירה? כתוב בפסוקי דזמרה, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. אז שם הוא מסביר בעולת ראייה את ההבדל בין שירה, זמרה ושיחה. שיחה זה פרוזה. מדברים. זה פועל על השכל. זמרה זה רגש. מזמר עם גיטרה, רגש. שירה זה אמונה. אמונה עליונה נשגבה פנימית. שכל, רגש, אמונה. אמנם הרגש הוא מתחת השכל, אבל פה אנחנו מדברים ברגש במובן שהוא חודר לתוך החיים של האדם. הרגש זה דבר שאדם חי. אבל שירה זה מעל. מי שמזמר, קוראים לו זמר. מי שמשורר, קוראים לו משורר. משורר הוא מעל זמר. ענים זמירות, ושירים אהרוג. קושיה. איך מזמר, ענים זמירות, נעשית משורר. שירים מהרוג. תשובה, כי אליך נפשי תהרוג. יש לי הריגה, יש לי תשוקה אל ריבונו של עולם. השירה הזאת, שירה תאזינו, אומרים חז"ל, אומר הרמב"ן, יש בה עבר, עברו של עם ישראל, השורשים הפנימיים של עם ישראל, יש בה הווה, ההווה של עם ישראל, ויש בה העתיד של עם ישראל. עבר, הווה, עתיד. השירה הזאת, היא כן חובקת את כל ההיסטוריה של עם ישראל. אבל היא יותר מזה. אם אנחנו בוחנים היטב, היא מתחלקת לשישה חלקים. חלק ראשון, עדות שמיים וארץ. שימו שמיים, והזיני ארץ. שזה דבר שצריך בירור. מה זאת אומרת?
עדות שמיים וארץ. חלק שני, חסדי השם. מה ריבונו של עולם עשה לנו, נתן לנו. חלק שלישי, החטא של עם ישראל. הנפילה. חלק רביעי, העונש. הצרה. חלק חמישי, הישוע. הישוע, לולא פחד יוסף, גויים אדור, אגור. אם ריבונו של עולם לא היה מפחד מהגויים, הוא לא היה גואל אותנו, שזה מוזר. חלק חמישי, גאולה. חלק שישי, מיגור, ניצחון הטוב בעולם. וכן, זה כולל הכל. עדות שמיים וארץ, שעוד לא הסברנו מה זה. שורשי עם ישראל, החסד האלוקי. נפילת עם ישראל, עונש עם ישראל, גאולת עם ישראל, גאולת הטוב בעולם. קודם נבין מה פירוש שימוש המים וזיני הארץ. מה זה קשור לשמיים וארץ? ובכלל, האם הם חייבים להקשיב למשה רבינו? השמיים וארץ. במדרש כתוב, שהם אמרו למשה רבינו, מי אתה ומה אתה, שתאמר לנו לשתוק. ובכל זאת, הוא אומר, להם לשתוק. וזאת למה? כי עניינו של עם ישראל בעולם זה לא רק ההיסטוריה שלנו והעניינים שלנו. זה גאולת כל העולם. כל העולם וכל העולמים. וכל עולמי העולמים. ההיסטוריה שלנו היא לא רק אימננטית, קשורה לכדור הארץ. עם פה ככל העמים. לא. היא טרנסנדנטית. היא מעבר לעולמים. לולא עם ישראל, השם לא היה בורא את העולם. ישראל קדמו לעולם. נותנים משמעות לכל ההוויה. לשמיים ולארץ. אנחנו נקראים בנים לשם. אדם מתחתן בשבילו, אבל גם כדי שיהיה להמשך. בנים. הקדוש ברוך הוא, כביכול, התחתן עם ההוויה,
אבל לא רק בשביל ההוויה, אלא כדי שיהיה המשך. אז זה עם ישראל הבן. וגם עם ישראל נקרא בת זוגו של הקדוש ברוך הוא. כפי שרואים בשיר השירים. בשיר השירים יש ארבע תוארים לעם ישראל. כפי שהזכירו חז"ל, אנחנו נקראים בן, אח, אחות, אחות, אחות לנו קטנה, אחות, בת זוג, רעייתי, ואימא. סנור, הנה במלך שלמה, המלך שלמה זה הקדוש ברוך הוא, בהתרה שיתרה לו אמו. אמו זה אנחנו. כמובן זה משלים. הקדוש ברוך הוא אין לו אמא, וגם אין לו בן, וגם אין לו בת זוג, וגם אין לו אחות. דיברה תורה כלשום בני אדם. אבל בכל זאת, אנחנו תמהים. בן, אנחנו מבינים. כן. אנחנו נמשכים מריבונו של עולם. מובן. אח, אנחנו גם מבינים. שותפים. בת זוג גם מבינים. זה גם שותפים. אבל הם... כן. כאילו ריבונו של עולם תלוי בנו. תשובה, אכן, הוא תלוי בנו. לא ביחס, לא מבחינתו יתברך, אלא גם זה. דיברה התורה כלשון בני אדם. לגבי ההוויה פה, כביכול, ריבונו של עולם תלוי בנו. פילי פלי. ולכן, כתוב, שימו שמיים, ועשינו ארץ. כי אתם תלויים בי. העם הזה הוא לא רק אימננטי, הכוונה פה מעשי, הוא גם טרנסנדנטי. מעל העולמים, מעבר לעולמים, העם הזה. עם מיוחד. סגולת ישראל. תיקון התחתונים ותיקון העליונים. תיקון הכל. העם הזה. הרמב"ן אומר אפילו, שימו שמיים וזינו ארץ,
שזה קשור לבראשית דבר האלוקים את השמיים ואת הארץ. כלומר, כל הבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה תלוי בנו. שימוש שמיים ועשינו ארץ, של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמר הקדוש ברוך הוא, יום השישי, קשור לאותו יום השישי של מתן תורה. כלומר, אם אתם מקבלים תורה, מה טוב. אם לא, אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. אם כן, יוצא שכל השמיים וכל הארץ, כל הבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה תלוי בעם ישראל. אז משה רבינו אומר, שימוש שמיים, שנבראו בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ואז הנה ארץ. עכשיו, על ידי עם ישראל, יהיה לכם ערך, יהיה לכם קיום, או לא. תלוי בעם ישראל. ולכן אנחנו כבר מנחשים שעם ישראל הוא נצחי. אחרת, העולם לא יתקיים. מחזיר כל העולם לטוב. ומה בכך אם העולם לא יתקיים? הרי אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול להחריב את העולם. נכון. אבל כנראה, הוא לא רוצה. אף על פי שכבר היו דברים מעולם. שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. בונה ומחריב, בונה ומחריב. הרב קוק מסביר, בונה עולמות ומחריבן. עולמות גשמיים. ולכן יש שרידים, ארכיאולוגים וכולו. מכירים. האריזל מסביר, בונה עולמות ומחריבן. עולמות רוחניים. מה זה להחריב עולמות רוחניים? זה כמו בגמרא שלומדים. הגמרא זה עולמות רוחניים. אתה אומר הווה אמינא, ואתה מחריב את הווה אמינא. טוב, זה הדבר הראשון. דבר שני, יצירת עם ישראל. החסד האלוקי של יצירת עם ישראל. יצירת עם ישראל זה חסד. לא מגיע לנו. לא יכול להיות להגיע לנו. כי לא היינו פה. זה מתנה. כמו שאחד שאל אותי ברדיו, למה מודים לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים? הרי הוא הכניס אותנו שם. מה שיוציא. הוא חושב שהקדוש ברוך הוא חייב לנו משהו.
הוא לא חייב לנו כלום. וכל מה שהוא נתן זה חסד. קושיית הרמב"ן. אברהם אבינו. לא כתוב למה השם בחר בו. נוח, נוח, איש צדיק. קושיית הרמב"ן. אבל אברהם אבינו לא כתוב כלום בתורה. אומר המהר"ל, נצח ישראל, פרק י"א, הקושיה היא התירוץ. אם נוח נבחר כי הוא צדיק, אם אברהם היה נבחר כי הוא צדיק, ואנחנו כבר לא צדיקים, אז זה נגמר. אבל אברהם אבינו יבחר, כי זה היה רצון השם, מתנה. זה נכון שהיה צדיק, אבל ביסוד זה מתנה. ולכן גם אם אנחנו לא צדיקים, זה נשאר. עיין בשיחות הרב ציודה כרך שלם על נקודה הזאת, סגולת ישראל. הקדוש ברוך הוא יצר אותנו. יצירה מיוחדת, מופלאה, עם סגולה נשמתית עצומה, כדי שנוכל לקיים את השימוש המים והזיני הארץ וכו'. שכמובן, זה גם כולל את סגולת התורה, ברור. שהתורה היא הנשמה של עם ישראל. הקדושה. עם ישראל הנביאים. קדושים, נביאים, עיין, שיחות רבינו הרב שיודה, על חמש סגולות של עם ישראל. מתנות, לא רק גשמיות, אלא אלוקיות נשמתיות. מתנות למטרת כל העולמים. דבר שלישי, החטא. משה רבינו מנבא שחטא. כבר פרשת וילך. הנך, השם אומר משה רבינו, הנך שוכם עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה. איך זה? איך זה שאחרי כל המתנות האלוקיות, הבנימיות, יש נפילה? תשובה. יש בחירה חופשית. בלי בחירה חופשית. אין ערך לאדם. זה לא אדם. זה מלאך. או בקצה השני, בהמה. אין בחירה חופשית. הגדלות. הוא לא רק שזה מוטבע, שזה נקודה ב', מוטבע, אלא זה רצוני, זה החלטה שכלית, מוסרית שלנו. אז, זה המדרגה העליונה. אבל חטאים כל כך נוראים ואיומים, כן. כל הגדול מחברו, יצרו גדול עמנו. מי שיש לו כוחות גדולים, מי שיש לו כוחות קטנים, יש לו מעלות קטנות, לא יכול יותר, וחטאים קטנים,
הוא גם לא יכול יותר. מי שיש לו מעלות גדולות, מעשים גדולים, וגם חטאים גדולים. אופניים, זה לא כל כך מופלא, וגם אם נופלים באופניים, לא קרה כלום. מטוס זה דבר מופלא. אם נופלים ממטוס, זה נורא. חבש פאר, דרוש זין. למה הגדול מחברו יצרו גדול ממנו? כי האדם הזה יש לו כוחות גדולים. ואם הוא לא משתמש בהם לטוב, אין ניוטרל. אין אפס. אז הם משתמשים לרע. הבורק, אין בו מים, אז יש נחשים עקרבים. בספר אורות, עמוד נ"ה, גדולים אנחנו, ולכן גדולים משוגותינו, טעויותינו. ומכאן החלק הרביעי, העונש. עונש נורא והיום מתואר. הרב? שאנחנו קודאי בתוכך, לא מפרשת כי תבוא בתוכך. עונש נורא והיום. הרב? השואה ואינקוויזיציה, מה לא עבר עלינו? חורבן בית ראשון, 3 מיליון הרוגים. ונזרקנו ארץ ישראל. חורבן בית שני, גם 3 מיליון הרוגים. וגירוש ספרד, ופטליורה, וגזרות תח ותד, וגזרות תתנו. אין דור בלי צרות נוראות. בדור האחרון, השואה, מי אפשר לתאר? אנשים בוכים מהקורונה. נכון. מאז מלחמת העולם השנייה, זה המשבר הכי נורא. אבל, זה לא כמו השואה. אז לא צריך יותר מדי לבכות. אלא מה כן צריך? להיזהר, להיזהר, להיזהר. עונשים חמורים. הרב? אפילו לפני הולדת המסר. תוך כדי הולדת המסר. גלות מצרים. ובמדבר, ויענך, ויריב. למען נטיפך, בחרית. העמים הם לא כל כך גדולים. לעומתנו הם קטנים. לכן הם עושים עבירות קטנות, יחסית. ועונשים קטנים. ואז גם הם נעלמים, כפי שעוד נראה. הרב? אדם הוא חולה. אפשר לטפל בו בעדינות. דברים קטנים. אז הוא לא יתרפל. כדי שיתרפל לפעמים, צריך ניתוח אכזרי. נכון. שבאמת הוא לא אכזרי. הרב? חמישי. מתקדמים. ישועתנו. ישוע גדולה. כמו ששם באורות נ"ה. גדולים אנחנו, גדולים משוגותינו, גדולים צרותינו, וגם גדולות נחמותינו. ישועת עם ישראל, אי אפשר לתאר.
איזה פלא. עד היום הזה, אנחנו מתפלאים מגאולת עם ישראל. וגם כל הגויים מתפלאים. הם לא הספיקו לבלוע את זה. הם בתדהמה. אז כדי לנצל מה שהם בתדהמה, כדי להתקדם ולהתקדם. אמרתי יפה, משפיטה מנוס זכם לולי כס אויב אגור. מה? כל הצלתנו זה בגלל שהקדוש ברוך הוא מפחד מכס אויב. נו בוודאי. זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן. שעם ישראל הוא משמעות העולם, הוא נשמת העולם. בלי עם ישראל כל העולם הוא לא שווה כלום, וכל האנושות לא שווה כלום. וכל האנושות נעשית אכזרית, ברברית, שכפי שמבואר בספר אורות פעמיים, ובמהר"ל לגבי לבן ביקי יש לעקור את הכל, והרמב״ם מגרת תימן. למה הגויים שונאים אותנו? למה הם עושים לנו אנטישמיות ורישות לאורך כל הדורות? הרי לא עשינו להם שום דבר. תשובה, זה מלחמה נגד השם. אבל אי אפשר כל כך ללחם נגד השם. אז הם מלחמים נגדנו. כי אם יחלה, עם ישראל יחלה שם השם בעולם, וזה לא משנה אם זה עם ישראל צדיקים או לא צדיקים. הגויים מרגישים. כתוב בספר אורות, מרגישים בצורה אינסטינקטיבית, המון מרגיש אינסטינקטיבית. שכל זמן שיהיה עם ישראל בעולם, הם לא ייתנו, יוכלו לתת פוחקן חופשי לנטיותיהם השפלות. ולכן, הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. גם אם אנחנו לא עשינו תשובה שלמה, צריך תשובה מינימלית. שלא נחריב במו ידינו את מדינתנו. כמו שהיה חורבן בית שני, שנאת חינם, הרגנו אחת השני. וניצנים בחורבן בית ראשון, צום גדליה, גדליה, נרצח על ידי יהודים. אחרת לא יצא כלום. כמו הבדיחה. אברהם אבינו התפלל, 100 צדיקים, 50 צדיקים. 10 צדיקים הוא לא התווכח. למה? אם יש 10 צדיקים בעיר, בעיר אחת 10 צדיקים, הם יחסלו אחד את השני, יחסלו את העיר במריבות שלהם. כמובן, זו בדיחה עצובה, יש גם צדיקים, באמת צדיקים. עכשיו אנחנו כבר במצב שאנחנו לא רבים. אחרי את הכל ייפול. יתפוצץ. אבל עוד לא עשינו תשובה. אלא מה? נעשה תשובה. קדושת ארץ ישראל, עם קדושת נשמת ישראל יחד. נעשה תשובה. התחלנו לעשות תשובה. ספר אורות, התשובה, פרק י"ז פסקה ב'. בניין הארץ, זה תחילת תשובה.
שיבת ציון, וכן הלאה, הקמת המדינה, מלחמות ישראל. זה התחלת התשובה. זה תשובה עד השם, עד ולא עד בכלל. אחר כך יש תשובה אל השם. אם כן, זה ישועתים. והחלק האחרון, ניצחון הטוב בעולם. אשקיר חיצי מדם וחרבי תאכל בשר, מדם חללים ושביה, מראש פרעות אויב. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום. ניגור הרע, חיסול הרע, החדת הרע בעולם. וניצחון הטוב בעולם. הניצחון הסופי של הטוב. שזה ההצלחה. שזה המטרה של הזינו השמיים וכולו. לכן, שישה חלקים. חלק הראשון מתחבר לאחרון. שמיים וארץ, ראשון, ניצחון הטוב. השני, עם החמישי, יצירת עם ישראל, שזה חיוני לעולם, ישועת עם ישראל. ובאמצע, שלישי ורביעי, החטא, ועונשו, כדי לתקן את החטא. הבנו את השירה המופלאה הזאת. כתבו לכם את השירה הזאת. מה זה השירה הזאת? אומר הרמב"ן, שירת האזין. אומר הרמב"ם, השירה הזאת זה כל התורה כולה. אז למה נקרא את השירה הזאת? עכשיו אנחנו מבינים שגם כל התורה היא שירה. הרי הסברנו בהתחלה מה זה שירה. שירה זה התרוממות אמונית עילאית. פרשת וילך, יוטט, ולמד על יוטט, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. רש"י, האזינו שמיים עד וחיבר אדמתו עמוק. הרמב"ם אומר, השירה הזאת זה כל התורה, כי כל התורה היא שירה. לא, כל התורה היא שירה, זה אנחנו אומרים. הרמב"ם אומר, כתבו לכם כל התורה, כי אין כותבים את התורה פרשיות פרשיות. אתה לא רשאי, על פי הלכה, כך נפסק, לכתוב פרשייה אחת. צריך הכל. כי הכל מסביר את הכל. תורת השם תמימה, אז היא משיבת נפש. אבל אם התורה היא צב לצב, קו לקו, זיר שם, זיר שם, ונוקשו. דברי תורה, אם תופסים חלק קטן, אפשר לומר כל מיני קלקולים. אבל הכל מורג ומסורג. הוא מחובר, הוא מאוחד. שמה תאמרו, אבל הנה,
יש לי חומש דברים. נכון. זה כתוב כבר בריש, זה עת לעשות לשם. אי אפשר, ילד קטן הולך לבית ספר, לסחוב תורה שלמה, כבד. במיוחד של ספרדים, עוד יותר כבד. אז נתאים לו פרשייה, פרשייה. עת לעשות לשם. אבל בשביל זה חלקי. מה נעשה? כל ספר בראשית. לפעמים אפילו פרשה, פרשה. אחרת לא נצליח ללמוד. אבל לא לשכוח שהתורה היא אחת. כל התורה כולה מתבארת מתוך פרשת האסין. שאם אין תמצית כל התורה כולה. ופרשת האזינו מתבארת על ידי כל התורה כולה. עד כאן היום. אשרינו שזכינו. היום זה יום דלת. שיעור הבא. בשעה 14. גם בשעה 9:40 יש שיעור לאברכיות. זה דבר אחר. יש גם שיעור נשים בבית אל. ב9:15. שגם נמצא בזום, אבל אני לא יודע איזה זום. מי שרוצה יכולה לשאול. טוב. שלום. היו ברוכים.